שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראל נמצא אתכם בסרטון יומי. אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוץ. ואני חושב שלנו חדשות מתפרצות ומייג'ר, מייג'ר, מייג'ר, ברייקינג ניוז. אקיו טויודה, שהוא המנכ"ל, ה-CEO של חברת טויוטה, שיצרה ומסרה בשנת 2022, just so you know, 8.2 מיליון כלי רכב, 2.2 מיליון מהם בארצות הברית, 6.3 בערך מיליון מחוץ ליפן, חברה ענקית ועצומה וגדולה. אז ה-CEO שלהם, המנכ"ל אקיו טויודה, עם ד', התפטר, או התפוטר, יש לי הרגשה שהוא התפוטר, ובמקומו ימונה, listen to this, זה מעניין החדשות, במקומו ימונה קוג'ו סאטו. קוג'ו סאטו הוא המנכ"ל של לקסיס, שזה מה שנקרא הרכב פאר של טויוטה למעשה. אז מה קרה? What happened? עכשיו, כמו שאתם יודעים, אם אתם עוקבים אחרי הסיפור של אקיו טויודה וטויוטה ב-20-30 שנה האחרונות, give טויוטה קרדיט בלי שום ספק על המהפכה ההיברידית. אין ספק שהם המלכה של המכוניות ההיברידיות ב-20-30 שנה האחרונות של טויוטה פריאס פריים, פריאס, מכל הגוונים ומכל המינים. אבל בשנים האחרונות ולא לפני אולי פחות מחודש, אקיו טויוטה באופן אישי יצא בהתקפה, ממש התקפה חזיתית חסרת תקדים, על כל הרעיון של רכבים חשמליים טהורים, שזה לא הדרך לעשות את זה, שהדרך זה רק היברידים ומקסימום פלאגין הייבריד, ובסופו של דבר שטויוטה עשתה לעולם, לאנושות טובה, והוציאה את הרכב הטויוטה החשמלי הטהור הראשון, BZ4X, שאני ישבתי בו וראיתי אותו בתערוכה בניו יורק, שכבר עשתה את זה, כל כך הרבה בעיות, היה לו איזה ריקול של איזה 6 חודשים, יש בעיות עם הדווח ועם הבטריה, ואני ממליץ מאוד לא לרכוש אותו. אני יודע שהממשלה רוכשת אותו למגזר הציבורי, אותו ועוד כמה סוגים של רכבים חשמליים, ואני לא מבין למה זה, אני ממש לא מציע לרכוש את הרכב הזה, לא הייתי מאמין בו. ו-all of a sudden, משום מקום, טויוטה החליטה לפטר, להתפטר, להתפוטר, whatever you want to call it, ולמנות את קוג'ו סאטו. עכשיו, מי זה קוג'ו סאטו? אתם בטח לא שמעתם עליו. אני שמעתי עליו לפני יומיים. אוקיי? לא שאני כן לא עוקב אחרי לקסיס, למרות שהיה לי רכב לקסיס במשך 4 שנים. It's a great car, אבל בזמנו. וקוג'י סאטו הוא באמת האחראי על האלקטריפיקציה של רכבי לקסיס. הוא באמת מוביל את האלקטריפיקציה, ונראה לי את החשמול של רכבי לקסיס, ונראה לי שטויוטה, ויש לי הרגשה שזה באיחור, אולי לא, הבינה, התעשתה, ממש בדקה, בתוספת זמן, התוספת זמן פציעות, שבאמת היא חייבת להיכנס בנושא הזה בצורה טוטלית, לפני שהרכבת עזבה את התחנה, ואתה לא תוכל לראות אותה יותר. כששאלו את אילן מסק לפני כמה ימים, בדיווח של הרבעון הכספי, של הרבעון הרביעי, שאלו אותו מי המתחרים, הוא אומר אני צריך להשתמש בטלסקופ כדי לראות אותם, אם בכלל. אז טויוטה, שבאמת חברה ענקית ועצומה, שיש לה מפעלים בכל העולם. עכשיו, זה לא אומר שטויוטה מחר תהיה הכל חשמלית ונזרוק את הרכבים הדלקים לפח. יש כמה מקומות וכמה שווקים שאין שום מצב, anytime soon, בעשור הקרוב שבכלל יהיה אפשרות לחשמל את הצי הזה. אבל סין, כמובן, דרום מזרח אסיה, יפן, קוריאה וכל אלה, האיחוד האירופי, obviously, ארצות הברית, קנדה, דרום אמריקה, זה רוב השוק בעולם, וזה הולך לרכבים חשמליים, זה לא, אין פה שאלה בכלל. אז האם טויוטה התעשתה ברגע האחרון? I hope so. עכשיו, זה לא פשוט, אוקיי, זה סוויץ' וזהו, ואנחנו עכשיו מתחילים לייצר מכוניות חשמליות. זה לוקח הרבה זמן, וזה מאוד מאוד יהיה מסקרן לי לראות איך זה יתפתח, לאן טויוטה הולכת לקחת את עצמה לכל הכיוון הזה. עכשיו, דבר אחרון לפני שנסיים, אקיו טויוטה זה לא איזה ג'ושמו, זה הנכד של המייסד, של המייסד של טויוטה, זה לא איזה אחד, זה העסק משפחתי, אוקיי? זה לא דבר של מה בכך, right? אז באמת, זה לא פחות מרעידת אדמה. אייט, נמשיך לעקוב בשבילכם, תודה שצפיתם, וניפגש מחר.